מצד בעלי החיים. זוהי המסורת החדשה שעומדת להיפתח. כך מאמינים מארגני ההפגנה הערב בכיכר רבין. המונים באו הנה כדי לצעוק את הצעקה של בעלי החיים, שאין להם קול אבל יש להם נשמה. המסר שלהם, אנחנו לעולם לא נפסיק לפעול עד שדיכוי בעלי החיים יסתיים. תרנגולות פרות דגים, בשביל כסף לא אורחים. אנחנו פשוט יכולים, על ידי זה שפשוט לא נצרוך, להפחית סבל, ורוב האנשים, אני לא יודעת אם רוב, אבל הרבה מאוד אנשים, צורכים כי הם לא יודעים. ברגע שהם יודעים, מתחילים לחשוב, לשנות. ברגע שיש מסה קריטית, עוד ועוד אנשים מצטרפים. טל גלבוע עשתה צעד ענק, הגיעה לפריים טיים, עשתה שם הסברה מדהימה, ואנחנו מקווים שזה ימשיך ויגדל, זה לא טרנד. הדבר היחיד שעניין אותי זה כמה רייטינג יש לתוכנית הזו. אבל 3.5 חודשים בתוך הבית הזה, באתי לעבוד, באתי לספר לעם ישראל ולעולם מה הם עוברים. והרגשה אחת הייתה שם וליוותה אותי, בעלי החיים ניצחו באותו לילה. שלחנו מכתבים למבקר המדינה, פנינו ליועץ המשפטי לממשלה, כולם היו מאוד נחמדים, כולם בעד הקופים, אבל הקופים הודרכו בניגוד לחוק להתעללות. בן אדם ברחוב, תשאלו, הוא לא יודע שמאה אלף כלבים בריאים מומתים כל שנה בכלביות, הוא לא יודע. ותשאלו אותו אם הוא יודע איך נראית שחיטה, אין לו מושג, הוא לא יודע, כי יש טאבו בתקשורת. אם יש פה עיתונאים הם יכולים להעיד, גם אני עיתונאי, יש טאבו, לא רואים שחיטה. לא תראו שחיטה אף פעם בטלוויזיה. הפשעים שנעשים בגופם ובנפשם של בעלי חיים, יש מערכת שלמה של לגיטימציה מאחוריהם, אבל אני חושב שהבסיס של המערכת הזאת זה אותה הסתרה ואותה הדחקה, ואנחנו בתור פעילים למען בעלי חיים שדורשים הציבור כן לראות את הדברים האלה, צריכים לדרוש למוטט את מערכת ההסתרה וההדחקה הזאת, לדרוש אמת בפרסום, לדרוש פרסום. אנחנו חייבים להמשיך לצעוד יחד, להשמיע קול, לפעול ולעשות, לא לשתוק ולא לוותר, כי בעלי החיים סובלים עכשיו והם זקוקים לכל אחד ואחת מאיתנו לצידם. אף אחד מאיתנו לא נולד טבעוני, הרגלים קשה לשנות. אנחנו מציעים לכם פשוט לנסות את זה ל-22 יום, זה לא כזה קשה. אנחנו מציעים בעצם ליווי של תזונאיות קליניות, טבעונים ותיקים, ויאפשרו את התהליך הזה בצורה הרבה יותר קלה ופשוטה. ראיתי אותם בכלביות ובהסגרים, תולים בזוג עיניים עצובות ומתחננים לבית. ראיתי אותם מוצאים בשקיות שחורות. ראיתי אותם דרוסים ברחובות, מיובשים, רעבים. ראיתי אותם מפותמים. ראיתי אותם כלואים, קדומי איברים. ראיתי אמהות שנגזל מהן הדבר היחיד המשמעותי בחייהן. ראיתי אותם מתבוססים בדמם כשעיניהם קרועות לרווחה. ושאלה אחת תלויה ביניהם לבין רוצחיהם. למה? 9 מיליון! כל 20 דקות! כמו שהעבדות יצאה מחוץ לחוק, וכמו שנשים קיבלו זכויות הצבעה, ועישון הסיגריות במקומות ציבוריים כבר לא לגיטימי, יכול להיות שבעוד 10 או 2 גם אכילת הבשר תהיה עבירה על החוק ומשהו בלתי נתפס על הדעת.